דבר, הנחיות. הנחיות לעת. נכון. פותחים מכסה. פותחים מכסה. לוקחים מחט. לוקחים מחט. תולשים את הלשונית. תולשים את הלשונית, כן. פה זה כבר כאילו תלשתי. כן, כן, תשימי. מבריגה. מבריגה אותה עד הסוף. יושב יפה. אחד, שתיים, זה מוכן. זה מוכן. עכשיו לא, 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 אפסיק. עשרה יחידות, איך אני עושה את זה? זה אפס. יש סקאלה, בסקאלה. יש סקאלה בעשר. נסתכל על הסקאלה. עכשיו, זה עשר. איך אני יודעת שאני מזריקה את הכל? איך? כשאני מזריקה ולוחצת, בסוף זה אפס. אוקיי. זה חוזר תמיד לאפס. אז בואי תעשי לי עכשיו. אני עושה לך עכשיו, כן. תזרור, תסגור.